עכשיו בדיגיטל של 103 FM בן וינון בקיצור תראה, אני רוצה להגיד משהו מאוד ברור שיהיה, כן? כן, בבקשה כשאתם מדברים על ממשלה בשיתוף רב והמשותפת אתם צריכים להסביר לציבור שממשלה כזאת סליחה שאני עדיין בתוך המוזיקה, כן? אתם צריכים להסביר לציבור שמדובר על ממשלה שלא מעבירה חוקים ציוניים, ולא מעבירה חוקים למען חיילי צה"ל, ולא מעבירה חוקים כמו חוקה, מה זה היה שם, תקנות ביוש, ממשלה שלא יכולה להעביר כל חוק ציוני. זאת ממשלה שצריכה להתחנן בוקר וערב לאופוזיציה, כדי שתציל אותה מעצמה. האם אתה מסכים? מספר אחת, מי אני? כן אתה. מה פתאום? אלא ממספר שתיים. כן, בוקר טוב. איבדתי קצת, זה מזכיר לי נשכחות המספר 1, מספר 2, איפה זה? איזה משחק ילדות זה? זה היה כזה, מי גנב את האוגיות שבקופסה? האם אתה מספר 1? מי אני? כן אתה, מה פתאום? אני מודה אלה... בגנבת האוגיות שבקופסה, בלי חקירה אפילו. יפה. אני גונב לילדות שלי כל הזמן את הממתקים, שאני הרי לא קונה כי אני שומר, אבל אז אין... יש, אבל אני פשוט גונב את זה. בואו נגיד לציבור את האמת. הילדים שלי, אנחנו מתפללים בבית כנסת סמץ, ששם... אני יודע, גרתי שם. כשעוד יכולתי להרשות לעצמי, גרתי שם. כן, בדיוק. ששם, לא, בוא נגיד, לא אביוני העיר מתפללים שם, אם אתה מבין. כן, כן, ברור. החבר'ה מהקירוב מתפללים שם, כולל מתפלל שם גם שליסל, זה שיש לו את היבואן של הממתקים וכל הדבר הזה. עכשיו תתאר לעצמך מה הילדים, איך הילדים חוזרים בשבת מהבית כנסת, וכמה הם רואים את רופאי השיניים בגלל החורים, כן? בגלל הממתקים האלה. זה פשוט ערימות של ממתקים. כשעושים בר מצווה, אתה לא רואה את החתן, כאילו, הוא מכוסה כולו בסוכריות. כשאתה אומר לי רופא שיניים לילדים, זה עושה לי צמרמורת, וזה הכרה ומורד אגב. אני כשהייתי ילד, עברתי את כל האירוע של הטיפולי שורש, לדעתי זה 6 או 7, והכל בלי הרדמה. למה? ככה נהוג היה אצל הבולגרים, נשבע לך ביקר לי. דודה שלי הייתה לוקחת אותי, הייתה אחראית על רפואת השיניים. נו, אבל איך לא ברחת? לא ברחתי. עד היום אני מסויד, פשוט הוציאו לי שורש, עקרו לי שורשים, אני זוכר איך קראו לרופא, הייתי בן חד ספרתי. לא, אבל אני לא מבין... דוויקו, רופא שיניים בולגרי, הם באו ממזרח אירופה, והם לא, תשמע, הקטע הזה של הרדמה לא בא להם טוב, אולי גם לא היה. לא יאמן. ופשוט הריח של המקדחה. לא, עזוב. אז עזוב אותי מזה. אחת. אני רוצה לדעת, עם כל הכבוד, לא רק להיגרר אחריך, אלא לספר לכם סיפור. על אחד בשם, ובדקתי, כן, הרי כל דבר שאתה מביא נגד התזה שלהם ישר מזלזלים, ומי הוא בכלל, ומי שסופר אותו. אז מתברר ש... רבי בונים שרייבר הוא מגדולי ראשי הישיבות בדורנו. כן, מגדולי. מי? רבי בונים שרייבר. הגאון רבי בונים שרייבר, ראש ישיבת נתיב הדעת, קפלן, תקף בחריפות את מחויבות המפלגות אתמול, החרדיות לגוש נתניהו. פשטי הזו הרגשה, אני מצטט, של חיבור שכביכול אנו קשורים לגוש מסוים, וניצחון הגוש הרי הוא ניצחוננו, והעיתונים מפמפמים במשך שנים למי אנחנו שייכים. האם לצד זה או לצד אחר? יש גם תחושה של הזדהות עם הנרדף, סוגריים נתניהו. מדובר באחד מגדולי מחטיאי הרבים, שבמשך שנים בעומדו בראשות המדינה היה עוכר ישראל, עקר את התורה והוכיח שאין לו חלק באלוקי ישראל, כי רותנו בחינוך הילדים ושאר עניינים, צריכה להיות שנאה אדירה כלפיו שאינה ניתנת למדידה, וכיצד שייך להרגיש איזושהי הרגשה של חיבור מסוים, כאילו יש משהו משותף בינו לבין שומרי התורה. עכשיו שכל המסמסים ומצייצים יחפשו לך... אני כבר נקרא מההודעות שאני האיש, מקבל. מי האיש? מגדולי ראשי הישיבה בדורנו, חה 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 חה. ברור, ברור, ברור. הוא ענק, אנשים נופלים מזה מצחוק. ברור. אנשים יכולים ליפול. אגב, הקראתי אייטם... בקושי הליטאים מכירים אותו. בקושי הליטאים. להזכיר לך מי זה הליטאים?
ליטאים? לא, נראה לך שעמדה כזאת, שנוגדת את כל מה שגדולי ישראל אומרים, שנוגדת את כל המיינסטרים הדתי, שנוגדת את כל הפוליטיקה הדתית, הוא בא אחד, והוא גדול הישיבות, נראה לך הגיוני מה שאתה אומר? לא, באמת אני שואל אותך, בצורה ביני ובינך, בינינו, שר, סגור שנייה את המיקרופונים. סגור הכל. נראה לך הגיוני מה שאתה אומר? זה לא תופס. גם הצחוק המעושה שלך לא משכנע אף אחד. תעשה גוגל, תבדוק מי האיש. השיטה הזו של להכפיש, לגדף, להקטין, להמעיט ברכו, של כל מי שמעז להגיד מילה נגד המשיח ובני משפחתו, לא תופס. אני אומר לך מה החרדים כותבים לי. ממליץ לך לא ללכת לשם. ממליץ לך לא ללכת לשם. אז לאן ללכת? ההליכה לשם... אז לאן ללכת? הביתה. מה, כאילו מה? לקיסריה. אתה כל יום אומר לי, אל תלך לשם, אל תלך לשם, אל תלך לשם. כבר התבלבלתי. הוא ראש ישיבה ליטאית מאוד גדולה, מאוד משפיעה. יש לו אלפי ועשרות אלפי תלמידים במהלך השנים. הדרך הזו, הנה עוד אחד, הוא אכן מגדולי ראשי הישיבות. האיש נשוי לבת דקות, של איש מראשי מאה שערים. עוד כמה דקות, תגיע התנצלות של עם 60 תלמידים. בקיצור, מציע לך... עוד פעם, בידידות, הרי אנחנו עכשיו לבד על הקו, ואין כבר, כמו שאמרת, סגרנו את המיקרופונים. זה לא ילך, הסיבה ש300,000 ליכודניקים העדיפו לנקות את הבית לפסח לשיטתכם וגרסתכם, ולא להצביע עבור מכונת הרעל הזו, אתם לא חייבים, הרי נתניהו מנסה עכשיו... אני נקרא מההודעות שהחרדים שולחים לי עכשיו. לא, גם אני נקרא מההודעות שהחרדים שולחים לי. מת מצחוק. ינון, גם הצחוק הזה הוא לא כזה משכנע. אתה רוצה שאני אקריא לך את ההודעות? אז אני בניגוד לך לא אומר לך מה להגיד. תעשה מה שאתה רוצה. טוב, תסיים, אני רוצה להקריא קצת הודעות. תקריא. אוקיי. ידעתי שהוא יביא אותו, תגיד לו שהוא על פול גז בניוטרל, לא יעזור לו כלום, הציבור החרדי יותר ביביסטי מהליכודניקים. מה זה רלוונטי? אנחנו מדברים עכשיו על האיש. כן, אני אשכרה... זה שאני פול גז בניוטרל, אני מודה. אני אשכרה לא שמעתי את השם... עכשיו דבר איתי על רבי, שמחה, כן, בבקשה. אני אשכרה לא שמעתי את השם הזה עד אתמול בערב, גדול ראשי הישיבות בדורנו, תשאל אותו כמה בחורים יש בישיבה שלו, חבל על זמן השידור, הוא מחרטט. הלאה. ראש כולל קטן ברמות. הלאה, חה, אלפי, עשרות אלפי, אני מת, אני תמותי. הלאה, הוא אשדודי, אני מכיר אותו, הוא רב שכונתי ותו לא, רב מאשדוד שטויות, אני מכיר אותו. הלאה, מה עוד? 350 תלמידים, זה קטן. חה, ראש ישיבה תותחים. זה הרגע היה כמה עשרות, לא? עכשיו זה 350, הבנתי. יש בעיה עם השידור, טוב שהוא לא הביא את האדמור מברדיצ'ב. יש איזה אחד שקורא לעצמו אדמור מברדיצ'ב, הוא כזה איזה אירוע אדר מוכתר כזה ברשתות החרדיות. טוב, כל העולם החרדי מתפוצץ מהשיחה שלנו. מעולה. כן, זה מצחיק. בכל מקרה, אני זלזלתי בכבודו של רב, אז הוא עדיין רב. הוא עדיין רב? כן, כן. תודה, באמת, אתה נדיב היום. הוא רב חשוב. לא, זה לא מה שעשית ממנו, הוא לא גדול רבני הישיבות. לא אמרתי את זה, תפסיק שקר. אמרת. לא, הקראתי את הידיעה מחדרי חדרים. אתה רוצה שאני אשמיע לך את זה? הקראתי את הידיעה בחדרי חדרים, אני יודע את ערכי. ערכי בתחום הזה הוא אפס. אבל לא משנה, הוא לא מה שעשית ממנו. לא עשיתי ממנו יותר ממה שהוא. ואני נשמר בכבודה של תורה ומכבד את הרב, כל רב שמלמד תלמידים הרבה, אני מכבד אותו, אבל צריך לזכור שבעצם עמדתו היא נגד ההרצה של מישהו חילוני. זה לא שהוא חושב שלפיד או גנץ הם עדיפים על נתניהו, אלא יש לו עניין עם החיבור עם החילונים. אתה לקחת פה רב מאוד קיצוני יחסית, שמדבר בכלל על החיבור אפילו עם מסורתיים ועם חרדים, ואתה נתלה בו בקיצוניות שלו כדי להגיד נגד נתניהו. זה העניין. לא אמרתי לפיד, לא אמרתי גנץ, זה לא רלוונטי. קראתי ידיעה בחדרי חרדים. אמרתי אחד מגדולי ראשי הישיבות, וזה מדויק. אני אגב לא יודע לקבוע דבר כזה, אבל גדולים ממני כן. וכל מה שאמרתי... היה בחדרי חדרים, ואני אקריא לך בפתח השעה השנייה. חרדים, מה אמרתי עכשיו? חדרים. חדרי חדרים זה גם טוב. בדיוק כל מה שקיבלתי עליו בתגובה למה שאמרת, כי זה מעניין וזה מרתק, ויש לנו ים ענק וסוער ומרתק של מאזינים חרדים. שרובם אגב עוד לא שמעו, כי הם שומעים אותנו בין השיעורים בישיבות. מה צפוי לך בהמשך? כן, בדיוק. כן. צר לי, אבל אני חייב לרקוד במסיבה הזו. תראה מה לי שלחו.
ראש ישיבת קפלן, רב קהילת הליטאים באשדוד, מספר אחד שם, אב בית דין אשדוד, רב שכונת רמות. למדתי אצלו בישיבה, בן אדם מקובל על כל גווני הקשת החרדית, אחד מהאנשים הענקיים שבדור. זה לא יאמן שמי שלא בא להם טוב בעין, ישר נהיה דמות קיקיונית. זה לא שאני לא אוהב את ביבי. אני אצביע לגוש שלו. אבל מכאן מעד לזלזל בכל מי שרק אומר טיפה אחרת, בושה. כל וואטסאפ זה מישהו אחר. לא 100%, רק מבהיר וגם מחזק את דבריך. ישיבת קפלן זה בין הישיבות החשובות ביותר. יש לו הרבה קהל והרבה תלמידים. עוד אחד. הוא אכן מגדולי ראשי הישיבות. עוד כמה דקות תגיע התנצלות של ינון. את זה אני אמרתי בשמי, ואתה באמת אחר כך התנצלת, וטוב שכך. לא התנצלתי, אמרתי... לא התנצלת, אינון לא התנצל. שאני נותן לו את הכבוד שהוא רב חשוב, הוא רחוק ממה שעשית ממנו, זה מגוחך. לא עשיתי ממנו כלום. האירוע מגוחך, כי אתה באותו משפט, אתה אומר החרדיות שלכם, והדוסיות שלכם, והמדינת הלכה שלכם, ובאותו משפט אתה מביא איזשהו רב, שהוא בסדר, הוא אפילו לא ראש הישיבה כמו זה שכתב את זה, הרב קפלן הוא ראש הישיבה. אבל לא משנה, הבאת איזה רב שמרוב הקיצוניות שלו, כן, הוא נגד נתניהו, שההרצה לנתניהו, אז אתה מביא אותו. זה פשוט מגוחך, האירוע הוא מגוחך, אתה לא מבין את זה? רק חבל שאתה נותן לי להשלים אותו. אני אומר שוב, כשאינון אומר שגייסיתי אותו גדול הרבנים ומשקר, אני בסך הכל הקראתי ידיעה מבחדרי חדרים. כמה שלא תחזור על זה, זו האמת. שתי ישיבות קפלן יש, הוא בישיבה הגדולה מבין השתיים, ישיבה עם מאות תלמידים. קיצוני זה נכון, אבל הוא מגדולי ראשי הישיבות. אינון צריך להתנצל, זה ביזוי תלמיד חכם עצום. הוא ישיבה, ראש ישיבה מאוד גדולה. הישיבה שלו עם הביקוש הכי גדול בציבור החרדי, הם לא עושים רישום, רק מסננים האליטה של האליטה. תגיד לו שבגלל שמדובר בישיבה כל כך טובה, אני מבקש להשלים, 99% אין להם וואטסאפ בכלל, כך שאין אפילו מי שיעדכן אותו מי האיש באמת. אגב, מדובר באחד המועמדים הבולטים לכניסה למועצת גדולי התורה של דגל התורה. שיחותיו ומאמריו מתפרסמים מדי שבוע ברחבי הארץ בגיליון המכונה ועד אל השבת. בשנת התש"ס פתח את ישיבה גדולה בירושלים ששכנה במבנה מוסדות שארית יעקב. אתה יודע שהוא לא מלמד ליבה? אתה יודע שהוא לא מלמד ליבה? אינון, אני בסך הכל אתה באירוע מגוחך. הבאתי ציטוט. אוקיי, אז אני רוצה מתעקש על זכותי להמשיך להיות מגוחך. שתיים. אז מה אתה אומר על רם בן ברק והכיסוי ראש? אני גם מפחד מזה. היום הוא עשה את זה יותר ססגוני ואמר שאם תנצחו, אז איילה חסון תגיש את המהדורה עם כיסוי ראש. טוב מאוד, היא נשואה, אישה נשואה, צריכה ללכת עם כיסוי ראש. מה השאלה? מה, אני לא מבין את העניין הזה. אני מתגעגע. כל אחת פה הולכת לי בלי כיסוי ראש. כאילו זה, לא, התחתנת, עכשיו את מכסה את הראש, וזה החוקים אצלנו. ואם סמוטריץ' ובן גביר יעלו, ואם יהיה לנו את הקואליציה, אני רק לא מבין, למה אתם לא אומרים, היה לו 12 שנה, איך הוא לא עשה את כל החוקים האלה? איך הוא לא עשה את כל הכיסויי ראש לנשים ב-12 שנה? איך הוא לא ביטל הפלות ב-12 שנה? למה אתם לא אומרים את זה? למה? כאילו, למה רק דברים, כאילו, אני לא מבין את הרציונל, לא מבין את הרציונל שלכם. לענות לך? כן. כי הוא לא יכול היה לעשות את זה. אבל זה מה שאני אומר לך כשאתה אומר, היו לו 12 שנה. לא, אתה אמור לשאול אותי למה הוא לא יכול. למה לא? כי הוא היה צריך לנעוף עם אשת איש. לא הבנתי. לא הבנתי. אתה דורש פה שאישה נשואה תשים זה? כאילו, איך קוראים לזה? כיסוי ראש, כן. נתניהו, אני לא יכול לצפות את זה ממנו, כי הוא נוהג לנעוף עם אשת איש, עם אישה נשואה. נו, באמת. אתה יורד נמוך מאוד. לא, אני אומר את האמת, אני אומר את העובדות. מי שאתם, המחנה האמוני, עכשיו, הרי הרב הזה, בונים אלתר, שכחתי כבר איזה, הרב הזה אמר את האמת, כן, הוא אמר את האמת. אתה לא חייב לרדת, להתפלש במי אפסיים, אתה לא חייב. לא, להתפלש, אני אוהב להתפלש עם העובדות. אתה לא חייב. אגב, לא פעם אחת, אלא פעמיים. בן. תודה. בן. להתפלש עם העובדות אני אוהב. בוא נגיד ככה. אם יש לך בעיה עם מה שאמרתי מבחינה עובדתית, תגיד. מה אתה יודע אם מי הוא נף ואם מי הוא לא נף? אני יודע, אתה יודע מאיפה אני יודע? נו. הוא התוודא על זה בטלוויזיה בפריים טיים. אוקיי. תודה. טוב. בבקשה, אפשר לעבור נושא? אפשר בהחלט. אני רק אומר, אנחנו דיברנו על כיסוי ראש, לא על ניופים. אני לא מבין למה לקחת את זה לניופים. דיברנו על כיסוי ראש. כי כל הדיבור על אישה נשואה, היינו בדיני משפחה, כן? אז שם אני, בדיוק שם זה לנוף עם אשת איש. אז אין סכנה שהוא יעשה כיסוי ראש לפי מה שאתה אומר? לצערי הרב זה לא אותו נתניהו. שרצים הוא ימשיך לאכול. כן. אבל אני לגמרי חושש שההמשך השתלטות של מה שאתם קוראים, הגוש האמוני והחרדלי והחרדי והמחרידי,
יוביל אותנו, כן, לאט לאט, זה לא יתחיל בכיסוי ראש, כן. אבל זה יתחיל בזה שיהיה לי קשה להשיג חמץ בפסח, זה יימשך, שלא יעשה לי רק חיפוש. כבר היום קשה להשיג חמץ לא, בפסח. לא, מי שרוצה, מי בעבר שרוצה. בעבר היה יכול. הרבה יותר קשה, אבל עם הכיבוש החילוני, כן, וההדרה של הדתיים מהמרחב הציבורי, אז יותר קל להשיג היום חמץ בפסח. ההדרה של הדתיים מהמרחב הציבורי. תגיד, יש איזה משמרות של חילונים שתוקפות דתיים שעוברים בשחור, כמו שיש משמרות של חרדים שתוקפים אישה שהשרבול שלה קצר מדי? לא, אבל יש ועד ברמת אביב, יש ועד ברמת אביב שנלחם בחבד, ויש בהחלט מקומות שבהם מקללים דתיים שעוברים ברחוב, כולל בתל תל אביב, בוודאי, בוודאי שיש, כן. אוקיי, מה עוד? לא, לא, אין עוד, אנחנו רגע נתעכב על יש עתיד, נתעכב על המפלגה הגזענית הזאת, שכל יום יש שם כוכב אחר שמוציא איזושהי התבטאות, פעם זה נגד ספרדים, פעם זה נגד דתיים, פעם זה נגד מסורתיים, פעם כמובן תמיד זה נגד סמוטריץ' ובן גביר. אנחנו מבינים את העליונות הלבנה שלכם, כן, כמו שאתם אוהבים להגיד את זה. מציע שתחזור בך מעליונות לבנה. אני עוד פעם בידידות. לא ללכת לשם? הצעתי, אתה יכול להמשיך, כרגיל, סבבה. אוקיי. תצייצו, ינון מגל, ביש עתיד יש עליונות לבנה. White power. אנחנו מזהים, ינון מגל נקודותיים. אנחנו מזהים מוטיבים של תחושת עליונות לבנה ביש עתיד, שטיפה מטרידה אותנו. אוקיי. אני רק אומר שאלה שמזינים לנו עכשיו באושוויץ, זה לא נשמע להם קצת כל כך טוב. אוקיי, אז אתה עם יש עתיד, אני חושב שמפלגה שבחמשת הראשונים יש רק אחד אשכנזי, מול מפלגה שמעולם לא עמד בראשה אשכנזי, מפלגת השלטון הנוספת ברמה ההיסטורית, מפלגת העבודה, לדעתי כבר 3 או 4 פעמים עמד ספרדי בראשה, כן? פואד ואבי גבאי ואמיר פרץ, אצלכם עוד לא. אז בוא נמתין, אבל אני רק רוצה להקריא קצת. אדוני, אנחנו אגב, ראינו, אנחנו ראינו supremacy. מה קרה למפלגה הזאת כשעמדו בראשה מזרחים, פשוט המצביעים הלבנים נעלמו. בוא נתקדם. אני שואל, אני לא שואל על המצביעים הלבנים, אני שואל על המצביעים המזרחים, או חלק לפחות מהם, שמתעקשים להעמיד בראשם, נכון? זולל שרצים לבן, נכון? אליטיסט, מיליונר ונואף. נכון. עכשיו, ברשותך... זה מי שאנחנו רוצים. תאכלו את הכובע. שאמרת לא. מקודם שהוא חטף מפלגה וחטף מדינה, אתה אומר את זה על בן אדם היחיד שבבחירות דמוקרטיות הכי הרבה אנשים מצביעים לו. גם במפלגה שלו, כן, הוא נבחר, וגם בציבור הרחב, זה שאתה טוען שהוא חטף מדינה וחטף מפלגה, באופן דמוקרטי, הכי דמוקרטי, הכי הרבה אנשים מצביעים לו. אז איך הוא חטף? זה לא רק הכי הרבה, אני אפילו מוכן להגיד, הכי, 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 הכי הרבה. ועכשיו, עם כל אלה שמצביעים לו, כשהוא יוצא להרכיב ממשלה, תדבר אליי. בינתיים הוא מסתובב בביבי לא, שאלתי בה... על החטף. בינתיים הוא מסתובב בביבי בא הפתטי שלו, מחזר על הפתחים ובכלל מחזר, והוא לא ראש הממשלה, כבר 4 מערכות בחירות לא יצליח לגייס 61. התוכנית המלאה של ינון מגל ובן כספית. הלו. עכשיו באתר וביישומון של 103 FM. אוקיי. ובאפליקציות הפודקאסטים המובילות. תתרגלו.